בפרשת בו, הקדוש ברוך הוא מגלה לנו סוד מופלא, מוזר עליי אפילו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכבד את לב פרעה. אז יכול להגיד משה לומר, ריבונו של עולם, אז מה זה המשחק הזה? אתה שולח אותי ואתה מכבד את ליבו מהצד השני, אז מה כל התכלית? תשחרר את הלחץ שם ולא תצטרך לשלוח אותי ותהיה יציאת מצרים. את מה אתה מניע, הקדוש ברוך הוא? אם אתה גם שולח אותי וגם מכביד את ליבו. כנראה שיש פה משהו אחר שהקדוש ברוך הוא מניע פה. וזה התהליך. יש פירוש שאומר הארי הקדוש, שבכל שלב ביציאת מצרים, משתחרר בעם ישראל משהו מגלות הדעת שלהם. בסוף עם ישראל משתחרר ומשתחרר ומתבונן ומבין, ולדורות, למען ספר באוזני בנך ובן בנך. זאת אומרת, יש פה איזה תהליך שלא נעצר ביציאת מצרים, אלא לדורות אנחנו כל פעם משתחררים מהמציאות הזאת, מציאות של הגלות. משתחררים, וזה מתבצע על ידי התהליך שהקדוש ברוך הוא מניע את המהלך משני הכיוונים. אתה חושב שהוא מקשה את ליבו. לא, אני עושה את זה בשבילך. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.